עם פרוור רכה, צבעים יפים ועיניים גדולות, יצורים רבים יכולות להכות את בני אדם כחמודים ומטולטלים. עם זאת, ישנם בעלי חיים אכזריים יותר ממה שהם נראים. בין אם במעשה הגנה עצמית ובין אם בזעם לכאורה בלתי צפוי. בעלי חיים מסוימים יכולים להילחם בנגיסות חזקות, צפרים חדים והתקפות הרמומיות. ובאופן כללי, כדאי להימנע מניסיון לגעת או ללטף כל יצור בטבע במקרה של חוסר בקיאות. להלן, 10 בעלי חיות חמודים מאוד שיכולים להעביר התקפות די חזקות או לשאת מחלות מסוכנות, מה שהופך אותם למסוכנים ממה שנדמה לכם. אבל לפני שנתחיל, נשמח מאוד שתעצרו את הסרטון לשנייה אחת בלבד, תירשמו לערוץ וכמובן תלחצו על כפתור הלייק. כל זה לגמרי בחינם ועל הדרך תוכלו לעזור לערוץ לגדול, אז למה לא? במקום העשירי, הפלטיפוס. הפלטיפוס הוא יונק שמטיל ביצים. מוזר, לא? הפלטיפוס אולי נראה לא מזיק, אך מדענים גילו כי פלטיפוס ממין זכר יכולים להיות די מסוכנים. משקלם של הברווזונים נע בין 0.7 ל-2.4 קילוגרמים, ויכולים להגיע לאורך של 50 סנטימטר כולל הזנב. לזכרים יש בדרך כלל דורבנות חדים בגבי הרגליים. דורבנות אלה מכילים ערס עם 83 קישורים גנטיים. הגנים דומים לאלה של בעלי חיים אחרים כמו נחשים והכבישים. למרות שהערס יכול להיות קטלני עבור יצורים מסוימים, הוא בדרך כלל לא יכול להרוג בני אדם. במקום התשיעי, דובים חומים. הוא מין יונה גדול מהסוג של דוב שבמשפחת הדובים. זהו אחד מהטורפים הגדולים ביותר והמפורסמים ביותר. הוא נפוץ בחצי הכדור הצפוני, באירופה, באמריקה הצפונית וחלק מאסיה, והוא מותאם לאקלים קרים וממוזגים. דובים חומים ידועים כחיות שתמיד מגנים על הילדים שלהם. לדובים החומים גוף שעיר מלא, פרווה חומה. אבל אל תיתנו לזה לבלבל אתכם. לדובים יש שיניים עצומות והם יכולים לרוץ במהירות של 30 מייל לשעה, שזה כבערך 48 קמ"ש, מהיר בהרבה מהצן המהיר בעולם. במקום השמיני, הזאבים האפורים. זאב מצוי שוקל בין 23 ל-80 קילוגרם, ואורכו הוא בסביבות המטר עד מטר וחצי עם זנב באורך של כשליש מגופו. עם השיניים החדות והיללות שלהם ועם התיאבון העצום, הזאב האפור הוא אחד הטורפים העזים ביותר בחצי הכדור הצפוני. על פי National Geographic, זאב יחיד יכול לאכול עד 20 קילו בשר בפעימה אחת, כשהם נעים יותר מ-20 קילומטרים ביום. זאבים עובדים לעתים קרובות יחד כדי להוריד טרף עצום כמו איילים. גופו של הזאב המצוי בנוי לריצה ארוכת טווח, עם בית חזה קטן למדי ועם שרירי גב ורגליים חזקים. זאבים יכולים לרוץ מרחקים גדולים וכפות הרגליים הרחבות שלהם מתאימות למרדפים אחרי הטרף בשלג. במקום השביעי, שט הזמני. טסמניה, מדינת אי מול חופי אוסטרליה, השדים הטסמנים יכולים להתפרץ בהתקפי זעם מפחידים. החלק השטני של כינוי היצורים האלה נובע מהתקפי הזעם שהם יכולים לחטוף כאשר הם מאוימים. השיניים החדות והלסתות השריריות שלהם מאפשרים להם להעביר נשיכה חזקה יותר מכל יונק אחר בגודלו. הפרווה שלהם חומה עד שחורה, מלבד כתמים לבנים לא סימטריים באזור החזה והאחוריים. לשד התסמני יש שפם ארוך בפניו. השפם עוזר לו לאתר את הטרף שלו כשהוא מחפש מזון בלילה, ולעמוד את המרחק של שדים תסמנים אחרים במהלך החיפוש אחר מזון והשיטוט בטריטוריה שלו. טוב, אני מודה, יכולת לא רעה האמת. במקום השישי, צפרדי החץ הרעל. צפרדי חץ הרעל אולי קטנות, אבל הן פשוט מטורפות. הדו חיים הזהירים שנמצאים בעיקר ביערות הגשם באמזונס הם בגודל של מהדק נייר, והם אחת החיות הרעילות ביותר על פני כדור הארץ. על פי National Geographic, צפרדי חץ הרעל נושאות מספיק רעל כדי להרוג 10 גברים מבוגרים. האינדיאנים של דרום אמריקה מבני ים האימברה הם היחידים שהשתמשו ברעל של הצפרדע בשביל נשק וגם בשביל ציד כמרכיב יחיד בחיצי הרעל. התיעודים היחידים הקיימים כיום מצביעים כי זה נעשה באזורים מסוימים במערב קולומביה. במקום החמישי, החיה האוסטרלית האהובה על כולנו, קנגרו. הקנגרו באמת נראה נחמד עם הכיסים הקטנים והחמודים האלה, אבל רגליים האחוריות והחזקות שלו יכולות לספק בעיטות אלימות בצורה יוצאת דופן. לקנגרואים אחרים וגם לעתים לבני אדם, ילידי אוסטרליה, הם לעתים קרובות מתאגרפים זה עם זה בשביל לפתור סכסוכים. למרחק קצר, הוא יכול להגיע למהירות של 70 קמ"ש, ובתנועה למרחק של כ-2 קילומטרים, הוא מסוגל לשמור על מהירות של 40 קמ"ש, ובניטור למרחקים גדולים יותר, הוא יכול לנטר במהירות ממוצעת של 20 עד 25 קמ"ש. קנגרו צמחוני, אוכל עשב ושורשים, הוא יכול לקפוץ למרחק של 8 עד 13 מטר בקפיצה אחת. טוב, אני לא יודע מה איתכם, אבל אני חושב שהחיה הזאת צריכה לייצג את אוסטרליה באולימפיאדה הבאה.
ובמקום הרביעי, החיה שכולנו מכירים ואוהבים וכנראה לא היינו מאמינים שהיא מסוכנת, דוב הפנדה. לדוב הפנדה יש אחיזה חזקה ויכולים לספק נשיכות מטורפות וחזקות מספיק כדי לפגוע ברגל אנושית. אורכה של הפנדה 1.5 מטר עד 1.8 מטר מהחרטום ועד לזנב, משקלה בין 75 ל-165 קילוגרם, ורגלי השחורות, גופה שחור ולבן, כשהראש לבן למעט האוזניים השחורות והעיניים המוקפות בכתמים שחורים דמויים משקפיים. בשבילנו בני האדם זה נראה די חביב ונחמד, אבל לחיות אחרות הוא מהווה איום, והוא אפילו מהווה את אחד ממנגנוני ההגנה הטבעיים של הפנדה. לפנדה הענקית יש כף רגל מיוחדת, עם בוין וחמש אצבעות, מבנה אידיאלי לאכילת חרזן. הבוין היא למעשה ההתרחבות של עצם השורש כף הרגל. במקום השלישי, זנלוריס האיטי. זנלוריס האיטי מהווה סכנה ולמי שמתקרב אליו בטבע. הפרימנט הארסי היחיד הידוע, הלוריס האיטי, אולי התפתח לחיקויי נחשים ארסיים. העיניים הגדולות והפרווה הרכה הופכת אותם למושכים לבני אדם. אבל הלוריס האיטי מפריש ארס מהזרוע הפנימית שלו שנכנסות לפיות במהלך הטיפוח, ודרך כלל משתמש רק כמנגנון הגנה. ארס זה יכול לגרום לפריחות, מחלות, הלם אינפקטלי או אפילו מוות. הלוריס האיטי מייצר את הארס שלו על ידי שילוב של הרוק שלו יחד עם הפרשה דמוי שמן מבלוטות הריח המיוחדות בצד הפנימי של המרפקים שלו. במקום השני, דינגו. כמו שועל או סוג של זאב, הדינגו באוסטרליה הם כה שופעים, עד כי בעלי החיים נחשבים לעתים קרובות למזיקים. למרות שמספר ההתקפות הדינגו שנרשם נותר נמוך יחסית, אוסטרלים רבים נזהרים מהיצורים הבלתי צפויים, מכיוון שהם עלולים להפוך לאלימים ותוקפנים אם הם מתגרים בהם. על פי ה-BBC, צבעו בדרך כלל צהוב, אדמדם ולפעמים שחור מעורב בצהוב. האורך הממוצע של הדינגו הוא 1.2 מטר מהאף לקצה הזנב, גובהו כ-58 סנטימטר ומשקולו הממוצע נע בין 13 ל-20 קילוגרם. הדינגו פעילים יותר בלילה ובאזורים חמים, אולם פעילים ביום באזורים נוחים יותר. עקב הפעילות שלהם מתרכז הדינגו סביב עלות השחר ובין הערבים. הדינגו הורג את הטרף שלו לרוב באמצעות נשיכה בגרון של הטרף, והוא מסגל את האסטרטגיה שלו בהתאם לסיטואציה. הוא עבור צייד גדול יותר יחברו אליו עוד שני חברים, בשל כוחו והסכנה הפוטנציאלית הנשקפת ממנו. בנוסף, לצייד טרף קטן כגון ארנבות הם יפעלו לבד. ובמקום הראשון, הדביבונים. בכינוי האהוב פנדת השפעה, יש להתייחס לדביבונים ברצינות. אורכם של הדביבונים נע בין 50 ל-100 סנטימטר, כולל הזנב. אורך זנבם נע בין 20 ל-40 סנטימטר ומשקלם נע בין 4.5 ל-16 קילוגרם. תוחלת החיים של הדביבונים בשבי יכולה להמשיך עד 20 שנה, ואילו בטבע נדיר לראות דביבון מעל גיל 12. בטרם אכילתו דבר מה מחפש דביבון הנהר, נחל או מקור מים אחר כדי לשטוף את מזונו מספר פעמים. דביבונים הידועים בזה שהם אוכלים לשאריות מזון אנושי, בדרך כלל אימנו מימות, אך הם נשכו וישרטו אם הם מרגישים מאוימים. למרות שפגיעות מדביבון הן בדרך כלל די קלות, הצורים הם אחד מהנשאים הנפוצים ביותר של כלבת, מה שעלול להוביל למוות עבור מי שנדבק, ומה שמוזר הוא שיש במדינות בארצות הברית שניתן לגדל דביבונים כחיית מחמד. האמת, גם אני הייתי מופתע, מי היה מאמין שחיות חמודות כאלו יכולות להיות די מסוכנות? אני חושב שכדאי לכם להימנע מללטף אותם או בכלל להתקרב אליהם. אז זהו, זה היה הכל היום. אתם מוזמנים ללכת ולצפות בשאר הסרטונים שבערוץ שלנו, לתת לנו לייק וכמובן להירשם לערוץ. זה לגמרי בחינם, ועל הדרך, תרשמו לנו למטה בתגובות איזה מקום הכי הפתיע אתכם ואיזו חיה אתם הכי אהבתם. מקווים מאוד שנהנתם. עד כאן, טופ 10.